לא רע, שותף לפשע. הטוסט היה יכול להיות יותר חם. להתראות. היי בובספוג, נלך לדוג מדוזות? מצטער פטריק, לא יכול, אני לומד היום. אז מה אני אמור לעשות כל היום כשאתה לומד? לא יודע, מה אתה עושה בדרך כלל? מחכה לך שתחזור. רק רגע פטריק, אולי תבוא איתי לבית הספר. היי, זה רעיון גדול. אתה ואני ביחד באותה כיתה, תחשוב על זה. וואו. תתכונן פטריק, אני עומד להציג בפניך עכשיו את הריגוש האקדמי הכי גדול בחיים. ואין טוב. הבית פטריק, מסדרון הלימוד. והנה מזרקת הלימוד. ואלה הם ארונות הלימוד. ואלה מדרגות הלימוד, נכון? לא, אלה סתם מדרגות. אבל אלה מדרגות הלימוד. איפה כולם? לא יודע, בטח בבית. השיעור מתחיל רק ב9. 6:20? אבל חשבתי שאמרת שאתה מאחר. מאחר בשביל להגיע מוקדם. היי, ממתי אני עונד שעון? וכעת פטריק לחדר החשוב ביותר, הכיתה. הדבר הזה הוא לוח, הבאר שממנה אנו שואבים את מימי המידע. ואת ההצלחות שלנו מסמנים כאן על לוח הכוכבים. סליחה. נוכחות, כתיבה, ניקיון השולחן, ניקיון שולחן מתקדם. אני ארשום גם את שמך וגם אתה תוכל לאסוף כוכבים טובים. בבקשה. אבל תראה כמה כוכבים יש לך. אני בחיים לא אצליח כמוך. לא, לא, פטריק, אני כמו כולם, ולא חשוב כמה כוכבים יש לי. 74. מי אמר את זה? זה היה הוא? אני לא חושב, זה רוג'ר, פרויקט המדע שלה, שטוב בלהגיע מוקדם ושמתיישבים קרוב למורה. תוכל להסתדר עם הכיסא השני? אני לומד. זה הולך להיות גדול.